כמה הייתי רוצה שתשלחי לי הודעה עכשיו, יושב פה בבית ומחכה, שום דבר לא קורה בכלל, למה זה צריך להיות כזה קשה? פשוט תגידי כן, אני לא מקוסמת, אני לא רוצה שתמרחי אותי, מספיק עם המשחק הזה. ישבנו מול נרות על חוף הים, שתינו בירה מכוסות מפלסטיק, לפני שעוד הספקתי לדבר קיבלת טלפון ממישהו אחר, החום לאט עלה לי אל הראש, הצד המרוקאי שוב פרץ לו, אז לקחתי את הכיסא ודפקתי לראש. סתם, זה לא קרה, אני לא עד כדי כך משוגע, בסך הכל בני את ההתחלה, אבל אמרתי נשית זה לא נורא,